וכולם נותנים לכם עצות, יועצים. יש יועצים. ובאים מסביב, אנחנו היועצים, תעשה ככה, תעשה ככה, ולא תעשה ככה, ותעשה ככה. והדבר הזה, גם אנחנו היועצים, אנחנו מעשנים. אז הכל מעורפל, ולא בדיוק רואים, ומזיזים כל הזמן חיילים, ומזיזים כל הזמן מלך ומלכה וכל מיני כאלה. ולא כל כך רואים, והכל מלא עשן, ולא כל כך יודעים מה כל דבר עושה. וגם לא רואים בתוך העשן הזה, שכל החיילים האלה, כל הכלים, מחוברים בגומיות שקופות. וכל פעם שאתה מזיז אחד, הוא מזיז לך עוד כמה אחרים שאתה בכלל לא רואה. אבל כשתחטוף את המה, תבין גם למה. אני חוזר על זה. אנחנו מזיזים ארגונים, מבלי שאנחנו יודעים לגמרי מה כל צעד מזיז בארגון שאנחנו בכלל לא רואים, לא יודעים, ונגלה בעוד 3 חודשים. ואז האינטליגנטים ידעו להסביר, והיצירתיים ינסו לפתור את הבעיה ולעשות אותה.